זהו הסיפור שלי, שלך, שלך, של כולנו. זהו סיפור שלא ניתן לספר. זהו סיפור שצריך להרגיש ולראות כדי להבין בעומק הלב והנשמה את מה שהיה. נצח ישראל, המסע שלי לפולין. מיצג מציאות מדומה VR תלת מימד 360. מסע וירטואלי בהפקת ענק. להכיר את פאר קהילות אירופה, לדמיין את התופת, הרוע והצער. לשמוע את קולם של אלו ששרדו. סיור בכל האתרים, לימוד על השואה עם זווית ראייה חדשנית. המיצג בליווי והסברים של אחד מאנשי פולין הוותיקים, חיים מגירה. אבל מצד אחד חוויה לימודית, ומצד שני חוויה שמעמיקה בהרבה מאוד שאלות. המסע שלי לפולין, חוויה מרגשת שלוקחת אותנו אל השרידים שמהם קמנו, התעודדנו והמשכנו כעם. נצח ישראל, המסע שלי לפולין, החוויה הכי קרובה למסע אמיתי לפולין. הפעילות זמינה בתוכנית גפן של משרד החינוך ופועלת כספק של משרד הביטחון.